מצעד הדגלים מתקיים בצל המתיחות, מתיחות ביטחונית, וזה נכון השנה ביתר סט. היום אנחנו משלימים עבודת מטה סדורה ליום ירושלים, שהשנה מקבל ככה משמעות קצת שונה. מצעד הדגלים עובר במסלול המסורתי שלו, מרכז העיר, אגרון, נכנס שער שכם דרך סמטאות העיר העתיקה. כל משטרת מחוז ירושלים ביחד עם תגבור ארצי, אנחנו פרוצים פה עם אלפי שוטרים, גם שוטרים גלויים, הרבה מאוד שוטרים סמויים. אנחנו לאט צוברים את הכוח לקראת המצעד הגדול. אנחנו אחרי הערכת מצב של מפקד המחוז מהבוקר, מעבים היכן שצריך בכוחות נוספים. אני מניח ובטוח שזה יעבור בשלום. והיום מתחזק החשד שמדובר בהצתה מכוונת. עדיין לא נעצר חשוד, אבל המשטרה והכבאות ממשיכים בפעולות כדי לנסות להתחקות אחריו. זה קורה בעצם מפיצוץ של צינור. גם את מספר רכבים שהידרדרו. יש כאן מפגינים שהתיישבו על הכביש, והמשטרה מפנה אותם בכוח מהכביש עם פרשים, עם שוטרים. אנחנו רואים ממש אפס סובלנות מול המפגינים האלה, מצליחים לפרקים, לפתוח כאן חזרה את התנועה, אבל כמו שאתה רואה ממש משתטחים על הרצפה. של מפגינים נגד הגיוס שהשחיתו שלטים עם תמונות של חללי המלחמה. המשטרה שם בירושלים עצרה 6 מפרי סדר. מכאן מתכוונים לצאת שוב לתהלוכה לכיוון מעון ראש הממשלה ברחוב עזה. המשטרה כבר נערכה לתהלוכה הזאת. שלום, תגיעו פה לשמעון הנביא. יש אדם 5 פה מישהו שרץ ברחוב עם סכין אחרי נשים. שעה 21:30 קבלו מספר דיווחים על חשוד המחזיק סכין ומנסה לדקור אנשים ברחוב שמואל הנביא בירושלים. רץ לכיוון קצין המשטרה, תקף אותו, ניסה לדקור אותו. כתוצאה מהתקיפה הקצין נפל ונחבל בגבו ובראשו. החשוד ניסה לדקור את הקצין בשנית. הקצין הצליח להתעשת, שלף את האקדח, ביצע ירי של מספר כדורים. נמצא כרגע אמל"ח בטוביה. יש לנו כרגע מכת של 16 קנה, מכוונת. המשטרה פתחה בחקירה, חשוד שפניו נראות בסרטון נעצר. הנזק בחנות יותר מ1,000,000 שקלים. תביא ידיים. ידיים! תרגע, אל תתנגד! אתה עצור, חשד לגנבת רכב. קוקאין בשווי של יותר מ6 מיליון שקלים ובמשקל של 16 קילוגרמים נתפס בחיפוש במחסן באחת מבנייני המגורים בהרצליה. 2 אחים חשודים נעצרו, וכן נעצר אדם נוסף. מה, הכלב שלך אוכל ירוק? אתה עצור בחשד לסחר בסמים? צורף הקטד? אוקיי. הרשם לי בעצם עורך-דין. כל מה שאתה אומר יכול לשמש נגדך בבית משפט, וכרגע אתה עצור. מאז 7 באוקטובר חלה עלייה חדה במספר הנשים שהחליטו להוציא רישיון לנשק, בהן גם נשים חרדיות. השימוש בנשק אך ורק ונזקפת לכם סכנת חיים מוחשית ומיידית, ושיהיה בהצלחה לכולם. בוא נשמור עליכם, על כל עם ישראל. אמן, תודה. שלא את הרעיון הייתי טיפה סקפטי, אבל אמרתי אם אתם מאמינים בזה אז אנחנו הולכים על זה בכל הכוח. הן עובדות לפי כל הרמות וכל התבחינים. עוברות תהליך, עוברות הכשרה, ואנחנו רואים שהם עומדים בזה ברמה מאוד גבוהה. שוטר ליום אחד. זהו, שוטר.